The Scratch Channel. The Scratch Channel. וברוכים הבאים לשיעור נוסף בסדרת שיעורים של תעלולי אור. שיעור שעבר עשינו את הדבר החביב הזה שמסתובב, וגם בעזרת חיצים ימינה שמאלה יכול להאיט ואפילו לשנות כיוון, יכול לרוץ יותר מהר ויותר מהר, נחמד מאוד. אני נפטר מהמשתנה שלנו שיצרנו אותו, ואני חוזר למצב שבו העיגול מסתובב רגיל. הייתי רוצה שהוא יסתובב רק חצי עיגול, מכאן לכאן, מכאן לכאן, מכאן לכאן. טוב, אז מי שיודע ומי שלא יודע, חצי עיגול זה 180 מעלות, וכך הוא מסתובב 10 מעלות. כמה פעמים הוא צריך להסתובב בשביל לעשות חצי עיגול? הוא צריך להסתובב 18 פעמים. 18 פעמים, 10 מעלות, והחתם. עכשיו הוא יעשה חצי סיבוב. אבל הוא עושה סיבוב שלם. הוא עושה חצי סיבוב, אחר כך עוד פעם חצי סיבוב, אחר כך עוד פעם. אני רוצה שיעשה פעם אחת לכיוון הזה, ופעם אחת לכיוון השני. גם 10 מעלות, וגם החתם. עושים את זה לפי הסדר. עכשיו, אני רוצה שהעיגול שלי יהיה פה למעלה חצי. מה שאני צריך לעשות זה להגיד לו בהתחלה, אנא ממך פנה לכיוון ימינה. ימינה. בוא נראה. לא. למה לא? אולי התלבושת שלי לא ישרה? נכון, התלבושת לא ישרה. אני מנקה, ואת הפס אני עושה ממש מהאמצע ישר. בשביל לעשות ישר אני מחזיק את השיפט במקלדת. ואני יכול ממש להקפיד שהאמצע הזה יהיה על תחילת הקו. ועכשיו, כשאני אעשה, הוא יעשה למטה. טוב, אז אני אגיד לו פני שמאלה. ונתחיל עוד פעם. זה מה שרציתי, חצי כזה. אם אני רוצה שהוא ידפיס לי יותר פעמים, מה אני צריך לעשות? אני צריך שהוא יחזור יותר פעמים על הפעולה. אבל אם אני אחזור יותר פעמים, זה כבר יהיה עיגול שלם. אז אם אני רוצה שיחזור 36 פעם, שהכפלתי פה ב2, אז אני אעשה כאן חצי, 5. 36, 5. בוא נראה. נכון. אם אני רוצה יותר תפוף, אני יכול להגיד לו פה 72, שזה עוד פעם כפול 2. ומה אני אגיד לו פה? אני אגיד לו פה 2.5. זה יפה כבר. כמה הוא נעלם, אני מזכיר לכם, שייך פה, במוחק המסך. ככל שהמספר פה יותר שקוף, ככה הקשת הזה תיעלם פחות. וככל שהמספר פחות שקוף, ככה היא תיעלם יותר. עכשיו, מכיוון שמדובר בו בפקודה שהיא לא לעולמים, אני חייב כל פעם ללחוץ על הדגל בשביל להפעיל אותה. אני דווקא אהבתי את אני חושב 98 או 97. בוא נראה. אני רוצה כאילו שהוא מגיע לפה, זה כמעט נעלם. זה נראה לי יפה. נחמד. בואו נעשה עוד אחד כזה, נשכפל אותו, נשאיר אותו דבר, חוץ מהעובדה שנגיד לו באמת הפעם להסתכל ימינה, שהוא זה שעושה את החלק התחתון. זהו. זה סופו של השיעור הזה. בשיעור הבא נעשה עוד טריק אחד קטן, שזה כמו מין מכת ברק כזאת, ובזה נסיים את תעלולי האור שלנו.